היום ביומן, מוחמד אבו טיר מהחמאס שוחרר מהכלא אחרי 4 שנים, נעצר כקלף מכוח לאחר חטיפת גלעד שליט. מדינת ישראל צריכה לפעול מכוח הערכים שלה והחוזק המוסרי שלה ולשחרר את גלעד מיד. התעלומה סביב מותה של נטע סורק בלט מזיכרון יעקב, במשטרה חושדים שהיא נרצחה ולא התאבדה. שר הפנים חתם על הרחבת תחום השיפוט של חדרה ואור עקיבא. פרויקט שער הים בנתניה, ההתנגדות נמשכת. דובר באנשים שלא מוכנים לקבל את זה, שהולכים לבנות את מפלצת הביטון הזאת על חוף הים. חדרה, נהג ההסעות לא הרשה לילדים שנרטבו לעלות לאוטובוס. מחוסר ברירה, חזרו ברגל מבית אליעזר עד חדרה, באמצע היום, בשמש היוקדת. וסופר נני מגיעה לאור עקיבא. אני דווקא מדברת על הדבר שהוא כמעט שחוק היום, אבל הוא גבולות שפשוט בלעדיו אי אפשר. יומן 90, מגיש בועז אורגד. נתניה נמשך את ההתנגדות של גופים ירוקים ותושבי אזור רחוב גד מכנס להקמת פרויקט שער הים על צוק חוף סירונית בעיר. ההתנגדות הזו נמשכת כבר זמן רב. בערב החג התכנסו כ-100 איש לדון בהמשך המאבק הציבורי. מי שיזמה את הכנס הזה הייתה עורכת הדין עידית אלוני טויסטר, והצטרפו אליה נציגים רבים, בהם גם מפלגת הירוקים בנתניה ויושב ראש המפלגה רם פרייס סיטון, שדיבר עם כתבן יוסי קובה הבוקר. מדובר בכנס, היו בו יותר מ-100 משתתפים. באמת מדובר באנשים שלא מוכנים לקבל את זה, שהולכים לבנות את מפלצת הביטון הזאת על חוף הים. חשוב להבין שהקרקע הזאת עד שנות ה-70 בכלל הייתה קרקע ציבורית, כלומר הים לא אמור להיות שייך לא לקבלן כזה או אחר, הים הוא צריך להיות שייך לכולנו. נוסף, מה שהולכים לעשות שם זה משהו חסר תקדים, כלומר הולכים לבנות 36 קומות, הולכים לחפור את הצוק, פשוט להרוס את הצוק שקיים שם, וזה משהו שהוא חסר תקדים, אין לזה תקדים בכל העולם, ואנחנו לא יודעים מה תהיינה ההשלכות של זה על החוף. ואני באמת חושב שהחופים היפים של נתניה לא צריכים להיות במה לניסויים גיאולוגיים שאנחנו לא יודעים מה תהיה התוצאה שלהם. מעבר לזה, זה הולך להטיל צל עד שעה 12 כל יום על הים, ואנשים שבאים לים בדרך כלל רוצים גם ליהנות משמש. ומבחינת החוק, חוק החופים אומר שצריך לבנות 300 מטר מהים, אי אפשר לבנות קרוב מעבר לזה, ויש כל מיני חריגות שאפשר גם 100 מטר, אבל גם 100 מטר אין שם. אנחנו מדברים על הצוק, פשוט הולכים לחפור את הצוק.